شروع پرشت سبو کے لغا بامیر پرشت کی سبو טוב, אני התכוננתי האמת היא לא להביא את השיעור הזה ללימוד איתכם דברים אחרים. אם אתם זוכרים הקדמות לכל לימוד התורה שעסקנו בשיעור הראשון לפני שבועיים, אבל ראיתי שאין הרבה אנשים, ראיתי שכולכם זאת נכנסים איתם. נכנסים איתם. טוב השני. עכשיו נעשה לו זיכרון. אבל עוד ראיתי שהחבורה לא גדולה, אבל לא רציתי שהתחילו את האדמות, אז לכן נחלטתי שנימד לי משהו עם פרשת השבוע ממש עצמה, ומתוך פתיחות הרב צבי יהודה בספר הזה, שיש אותו על כל פרשות השבוע, אלו שיעורים שהרב צבי יהודה נותן אותם במהלך חייו מדי שבוע, ובמשך הזמן זה נכתב על ידי הרב אבינר ונוסף ממש בשנים האחרונות והגיע לידי סיום של הספר האחרון, ספר דברים. אז אנחנו נראה כמה דברים מתוך הפרשה שנראו לי כדברים חשובים, בכל אופן מתאימים לנו, גם מתאימים קצת לתקופה הזאת לחודש אלול, זה כמובן נושאים דווקא בפרשה הזאת. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, לך נחלה, וירשת וישבת בה. זו תחילת הפרשה שמדברת מיד בביאה שלנו לארץ ישראל, הכניסה שלנו לארץ. עם ישראל עומד בספר דברים ערב הכניסה, משה רבינו חוזר על כל התורה כולה, לכן ספר זה נקרא גם כן, ספר דברים נקרא גם כן משנה תורה, מלשום שני, כי הוא חוזר על כל התורה כולה, על כל התורה מיציאת מצרים, זה התורה של עם ישראל, שיוצא ממצרים, כל חומש דברים, כן, כך פותח חומש דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, בין זה הוא מדבר על עם ישראל ערב מותו, והוא פורק בפניהם את כל ההיסטוריה הישראלית שלהם מזמן יציאת מצרים, על כל מה שקורה להם במדבר, המשברים, בעליות, מתן תורה, את העגל. תוך כדי הדברים משה רבנו נוגע בנקודות המרוממות של עם ישראל, המסגולה, את יצחק העליון וכדומה, וגם נוגע בנקודות הלא טובות או נקודות התוכחה, כפי שיודע לעשות מנהיג, יודע לעשות מנהיג גדול כמו משה רבנו ממש ערב מותו. לא כל מנהיג, ככה מסבירים מפרשים, לא כל מנהיג או אף אחד לא מסוגל ממש סמוך למיטה לבוא ולהוכיח את הציבור שאותו מנהיג, כי עכשיו הוא הולך למות, הוא לא יהיה. אז רק פתאום הוא נוקט בשיטה קשה ונוקבת ומציג בפני אנשים את ענייניהם הלא טובים, אבל כך נהגו כל מנהיגי ישראל. יעקב אבינו טרם מותו מברך את האחים, ותוך כדי הברכות הוא מדי פעם רומז לכל אחד מן האחים על נקודות החולשה שבהם הוא נפל. ראובן, בחורי אתה, הוא מספר לראובן על אותו בלבול של המיטות, אחר כך שמעון, ואז המפרשים מסבירים שהאחים כששמו לב שיעקב אבינו לא חוסך את שבטו, את לשונו, התוך החטאית הזאת, אז הם נסוגו אחור, הם פחדו,
תגיד לנו ככה, תגיד לנו ככה. ויעקב אבינו יודע לכל בן לתת את הנקודה, לדעת בנקודת החולשה, אבל כמו מנהיג דגול, שהגישה שלו גישה כוללנית, כשאתה אומר למי שנקודת החולשה, אבל מיד אתה מציג את עמדת הכוח של אותו, של אותו בן, של אותו ילד, ואתה מראה לו איך מסוגל מתוך הכוחות והתכונות החיוביות שלו להתגבר ולתקן את החולשה הזאת, אז כל בן רוצה לשמוע היטב מה אומר האבא. ככה צריך יעקב אבינו יוצא למותו, וככה גם כן יצחק, ברכת יצחק לבניו, לסב וליעקב, וגם משה רבנו, ערב מותו, סמוך מאוד למיטתו, הוא פורס כשני עם ישראל את כל מה שנאמר כאן בספר דברים. ממש עד הפסוק האחרון, פסוקים אחרונים, שמשה רבנו כותב אותם בעצמו, כל התורה כולה משה רבנו כתב אותה, את הפסוקים האחרונים בספר דברים, שגם מספרים על פטירתו של משה רבנו, גם את זה משה רבנו כתב, והקדוש ברוך אומר לו מה לכתוב, משה כותב בדמע, והקדוש ברוך אומר לו. כך שכל ספר דברים זה ספר הצוואה של משה רבנו, אבל זה לא סתם אני שעכשיו אומר והולך, אלא זה ספר ההיסטוריה העתידית עם כל תכונות המפתח, הגישות המיוחדות שמציב מנהיג מתוך ידיעתו והכרתו את עם ישראל ואת העומדים לפניו. לכן כל פרשה פה וכל נקודה פה היא חשובה מאוד מבחינת הקריאה העתידית, מי זה עם ישראל, לקראת מה הולך. ככה גם כן פתיחת פרשת כי תבוא, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נושא לך נחלה וירשתה וישבת בה. עם ישראל מלפני הכניסה לארץ, משה רבנו כבר מתאר בפניהם את הביאה ואת הכניסה לארץ, והפסוקים ממשיכים לספר שכל איש ואיש כשיכנס לארץ ותהיה לו אדמה חקלאית, הוא ייקח מראשית כל פרי האדמה וכדומה, והוא יגיע אל הכהן. ופרשה הראשונה עוסקת כאן בפרשת הביקורים. כן, פרשת הביקורים של שאנחנו מכירים אותה במשך כל ה כן, כאחת המצוות החשובות שלנו, שהיא סמוכה מאוד לחג השבועות. אבל הפרשה הזאת מרימה את עם ישראל, את עם העבדים הזה, כן, זה כבר לא את עם העבדים שיצאו ממצרים, אלא התחלפו, אבל היא מרימה את האומה לקראת משהו אחר. ארץ ישראל, ארץ חקלאות, ארץ אשר עיני השם הלוקח הבא מראשית השנה ועד אחרי שנה, כמו שאתמול הרב זאב דיבר איתכם בלילה, ארץ מיוחדת ורימה. עם ישראל בחזונו של משה רבנו מצליח לגאות לגברים הללו ולהרגיש כיצד ארץ ישראל המיוחדת הזאת עם תכונותיה הקדושות היא תהיה שלו, ולא סתם תהיה שלו אלא היא ממש תהיה חלק ממנו, חבורה אליו. פירות האדמה יצמחו, יצרחו, ומתוך זה גם כן הוא ידע לקחת את הביקורים הללו ולהביא אותם לבית המקדש. אומר הרב צבי יהודה דבר מאוד מיוחד, והיה כי תבוא. מה זה והיה כי תבוא? זה היה, אומר הרב צבי יהודה, אם תראו במקור 4 בעמוד הראשון, והיה, חז"ל אומרים ויהי זה לשון צער, והיה זה לשון שמחה. בהמשך תראה חז"ל מופיעים פירוטי הדברים, אבל זאת הנקודה היסודית. מה הנקודה היסודית? אתה מסביר הרב צבי יהודה, זו אחת הסגולות המיוחדות של השפה שלנו. יש הרבה סגולות ללשון הקודש, וכרגע לא נפרט אותן, אבל באופן כללי, לשון הקודש היא השפה שבה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והיא השפה שרק בעזרתה אפשר להכיר, באמת להכיר את כל הבריאות שיש, לכל נברא ונברא, יש שם מיוחד. לא, רק לא. לכל נברא. והשם המיוחד הזה הוא מעיד על תכונתו. כן, אפשר פה לתת הרבה דוגמאות, זה לא הזמן, אבל רק לסבר את האוזן, אם תשימו לב למילים הבאות, ספר, רק להבין מה זה שפת הקודש, לשון הקודש. למה זה נקרא לשון הקודש? אנגלית זה לא לשון מיוחדת, שפתית, הרבה שפות יש. רק העברית היא לשון שהיא ממש מדויקת. מה הכוונה מדויקת? כל מילה היא מעידה באופן מאוד מאוד מדויק על התכונה שעליה אני מדבר. מה הכוונה? לדוגמה, ספר,
שר, מספר וספר. ארבע מילים שמשונות לגמרי אחת מהשני, נכון? ספר וספר. הרי ספר, הרי ספר, כן, הרים בגבול. מספר ומספר, נכון? 1, 2, 3, 4, 5. ומה זה אמרתי? ספר. ספר, זה מלאכה להוריד את השיער. שום קשר ביניהם, אבל אתם שומעים לב שהלשון, השור יש אותו שורש. כולם השורש הוא סמך פי ריש. זו דוגמה. עכשיו תמצאו לנו, אני אסביר עכשיו מה כל מארבעת המילים האלה, מה הכוונה של כל מילה במילה, ותראו איך שהעברית מודלקת. נתחיל. נתחיל עם מספר. מה זה מספר? אחד. אחד הוא לא שתיים, והוא לא אפס, נכון? הוא אחד. שתיים ושתיים, זה בדיוק, שני דברים. זה לא שלוש, זה לא... כל מספר הוא מוגבל, הוא מגביל. עד כאן ותו לא, לא יותר מזה. שתיים זה רק שתיים, זה לא שלוש. הלאה. הספר, מה עושה הספר? הוא מספר, הוא מגביל את השערות, גם כן, תוחם אותן. אותו מובן, אבל זה פעולה אחרת. הרי ספר, מה זה הרי ספר? הרי גבול. הם תוחמים את המדינה, הם תאים בגבול. תוחמים. אותו מובן, אבל זה משהו אחר. לכן זה נקרא באותו שורש. זה גם הספר. הספר זה גם כן, הספר זה מה שנפי, מה שנמצא בתוכו, ולא יותר מזה. לא יותר מזה. הספר הוא, כן, המילים שבו הם שפורות, התוכן שבו הוא שפור, חוץ מספר קודש, אבל לא משנה. כאן התורה נקראת תורה, זה לא סתם ספר. תורה היא תורה מלשון אין סוף. אבל כל ספר הוא באופן פשוט, כל המילים האלה בעצם הם מילים שנראות עד כמה שהעברית היא מדויקת. זה לא סתם אותו שורש, אלא יש לו מובן לכל המילים, אותו מובן, ולכן זה גם מאוד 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 דומה. שופר, מספר, שטר, הרספר ושטפף. זו רק דוגמה אחת, יש לך המון המון דוגמאות. כל המילים בעברית, זה בדיוק השם מעיד בדיוק על התכונה הפנימית שמופיעה באותו דבר. לכן כשהאדם הראשון קרא לבעלי חיים בשמות שונים, קרנף, סוס, פיל, אני גם הכל מיני, זה לא סתם המצאות. זה השם המיוחד שמעיד על התכונה הפנימית שנמצאת באותה בהמה. האדם הראשון היה גדול, ענק, כן, אדם ברוחו ענק, הוא ידע לדעת מה מוציא בכל נברא ונברא. ומתוך זה הוא קרא לו בשם. גם השמות של כולנו הם שמות שממש מעידים על התכונה הפנימית שמופיעה בנו. אנחנו תמיד מכירים בזה. אבל ההורים שלנו, אבא ואמא, ביחד עם הקדוש ברוך הוא, נתנו את השם המיוחד לכל אחד ואחד, שהוא כמובן בדיוק התכונה הפנימית. אומר רב צבי יהודה, גם המילים האלה, והיה, ויהי, זה אותו דבר. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אותו דבר זה שונה. שפת הקודש. מה זה שפת הקודש? יש הרבה סגולות, אני קורא בשורה שלי, יש הרבה סגולות ללשון הקודש. אחת מהן היא סידור מיוחד בקשר לאות אחת, האות וו. מה האות וו עושה? יש וו החיבור, ויש לא פחות מזה וו המהפך. וו החיבור, כן, קוס ועוד קוס. אני מחבר שני דברים. ויש וו המהפך. מה זה וו המהפך? הוא עושה מהפכות, הוו הזה. ממש מהפכות. מהפכות נוראות. מהפך מעבר לעתיד ומעתיד לעבר. ויהי, מה זה ויהי? מה זה יהי? יהי זה עתיד. יהי זה עתיד. שאומר ויהי, מה עושה עבר? יוצא את המילה מעבר. היהי נהיה עבר. העתיד נהיה עבר. ככה זה לעברית. שאומר ויהי בימי אחשוורוש, מה הכוונה? יהי זה בעתיד. כשהמגילת אסתר פותחת ויהי בימי אחשוורוש, הכוונה היא... אבל מצד שני, במילה של הפעם גם גנוז זה עתיד. ויהי, עבר אחד זה לעבר. כן? כשאתה לוקח את העתיד ואתה שם אותו בעבר, זו בעצם תחושה אחרת. מה קורה כשאדם, תקשיבו עכשיו בגרון, אדם מסתכל על העתיד שלו ובעצם רוצה שכבר יהיה מאחוריו. איזה אדם זה? איזה תחושה זו? מה? אחת מסתכל על העתיד, ובעצם הוא רוצה שעתיד כבר יהיה קורה. שמה? כן, לא טובה. זה לא טובה. אין לו אופטימיות, אין לו עתיד. תמיד הוא רוצה שבר, בוא נגמר, בוא נגמר. שום דבר לא טוב בחיים. לכן בעברית, כשאתה לוקח, כשאתה כותב את המילה ויהי, תמיד, תמיד, אומרים חז"ל, תמיד המשמעות שלה, מה תהיה? צער.
אין ויהי אלא לשון שער. למה? שימו לב להיגיון, לקחנו את העתיד, את המילה יהי, שמנו לפנו עבר המהפך, המהפך הוא כפו, במקום עתיד זה עבר. זאת אומרת, קיבלנו פה אדם לא אופטימי, מצב לא אופטימי, מצב גרוע. כל ויהי בתורה לשון שער. בסדר עד כאן? עכשיו מה יקרה לנו מהביטוי והיה? הוספתי לו ועב, הפכתי אותו, לקחתי את העבר, הפכתי אותו לעתיד. אז מה זה יהיה בעיה? אין בעיה אלא לשון שמחה. אתה תגיד, זה היגיון, העברית היא מדויקת. השפה לקחה את המילים המדויקות היה, הוסיפה לבב, זה עתיד. מה המובן של העבר שלו כבר עתיד? אני את העבר לא שוכח. אין את כאילו דבר שנשכח, אין כאילו דבר. אנחנו חיים, העבר הוא חלק מהעתיד, אני כל הזמן חי. אני חי בהווה, אין, מה זה להריץ? אתה אין כזה לשכוח, כל דבר לא משכח. זוכר כל המשפחות, אתה לא זוכר. כל הכל נזכר ונמצא, וגם האדם הוא חי ככה. אנחנו דבקים בשם, גם הדבק, עושה הכל דבוק. ודבקנו במצוותיך, החיים שלנו חיים מדובקים. העבר שלנו נמצא היום. כל שבת מזכירים, זכר ניצת מוסר. זה פעם, לפני אלפי, אלפי שנים, פרימיטיבית כזאת, אני צריך להזכיר את זה. זה עיקרון טוב, זה עיקרון חיובי. יציאת מצרים זה אביב העולם. אנחנו זוכרים וחיים את זה כל הזמן. כל פרשת, כל קריאת שמע, זוכרים את יציאת מצרים, מצווה כזאת היא לסוף. כן, ופרשת ציצית. ועם ישראל הוא חי כל הזמן את העבר שלו, ומתוך זה הוא מתקדם בעתיד. לכן ויהי לשון שמחה. אנחנו חיים שלנו מדובקים. כך מדברים כאן, ויהי לשון שער והיה לשון שמחה. כי זה שוב הכל הפוך, להפוך את הדבר יהי. תהי זה עתיד, שמתי לפן עבר, הפכתי ועב המהפך, הופך את הכל, לכן ויהי, ויהי הלשון שער, כמו ויהי מהחשברוש, חוץ מהקושות שלך, שמכונות, צריך לתרץ אותם, ובעיה, ושוב, לקחת את העבר, לשים אותו בעתיד, זה לשון שמחה. מה כתוב אצלנו? כי אתה, זה לא שהחיים שלי נשכחו ועברו, אני כל הזמן חי, גם העבר שלי אני חי אותו עכשיו. ומתוך העבר אני חי את העתיד. זאת אומרת, החיים שלי חיים שנשכחים כל הזמן ולא נשכח לנו כלום. שום דבר לא נשכח. בדרך כלל אנשים שהם חיים, אז זה היה, נגמר. מה שהיה לי לפני שנה, לפני שנתיים, עבר בעינינו. שים מצח, בוא נפתח דף חדש. נכון? המילה לפתוח דף חדש זה רק ביטוי שצריך מאוד להיזהר ממנו. כן, זה עצור לנו לפתוח. זה נכון בתור ידעו בוא נפתח דף חדש, אבל פתיחת הדף החדש צריכה לקחת תיאור. פתיחת הדף החדש בחיים צריכה להיות מתישהו לקחת באמת את העבר עם כל הדברים הרעים שבו אפילו ולתאר אותם. זה היה מובן שלהפוך עבירות, זדונות, למה? לזכויות. תראו זה דבר גדול זה יהיה. אדם שלוקח את העבר המכוער שלו, את הזדונות שלו, בתשובה, לוקח את כל העבר הנורא הזה, יש אדם שאומר, שמע, אני את הזדונות, את העבירות שלי שם בצד, אני קודם את המחלות. את הדברים הטובים שלי בעבר אני לוקח אותם קדימה. חזר אומרים לא. אתה יכול לקחת גם את העבירות שלך, את הזדונות שלך, ולא רק שהוא ניטרליות, אלא להפוך אותם לזכויות. זה נקרא לקחת את העבר ולהפוך אותם ממש לעצמם. זה יותר זה בהמשך. הרגע אנחנו בינתיים מדברים על והיה כי תבוא אליו. שוב, לקחנו את ההיה, את הפעם, שמנו אותו בעתיד, כאן אומר המסביר רב צבי נמצא עכשיו בפנים, מהפך מעבר לעתיד ומעתיד לעבר. ויהי, יהי זה עתיד, ויהי זה עבר. והיה, היה זה עבר, והיה זה עתיד, מה שאמרנו. דברים מיוחדים בלשון שלנו, אנחנו מיוחדים. וגם הלשון שלנו מיוחדת. לבב יש תכונה פילולוגית, כן, תכונה דקדוקית, של היפוך. ויהי לשון שר, מהי המהפכה? התהפכות מעתיד לעבר, זה מה המושג. כל אחד מבין שבסדר החיים של האדם, העתיד הוא משמח, הוא נחמד. כולם מקווים
לעתיד, כולם רוצים את העתיד. לעומת זאת, העבר לא נעים, בעבר אפשר. חבל, חבל על הילד, חבל על הילד יעבדים, על אנשים יעבדו, אנשים גדולים שכבר אין לנו אותם. כן, אנשים רבנים, סיימים, מנהיגים שכבר פעם היו כאלה גדולים היום, להפחקת מנהיגים. כנראה, זה חבל על מי שמת, אתה יודע, כן, חבל על יעבדים. אבל זה חבל על מי שמת, לא, אתה אומר חבל על מי שמת, כל אדם, חבל התכוונו, חבל על גדולים שמת. גדולים, אנחנו יודעים שיש ירידת הדורות, אנחנו מצטערים, פעם היו אנשים גדולים, היום, תסתכל. מסכנים, איך הם מנהיגים עלינו היום. זה לא בדיוק. התוכניות והשאיפות של הזמן, בו היינו צעירים, עברו. ואיפה? יש פתגם, העבר עין, זה שיר גם כן, העבר עין, העתיד עדיין, והעובד זה אלף עין. כן, זה החשבון. כך הוא חשבון חיי האדם. כן, זה חשבון מה שנקרא גלוי, אבל החשבון הפנימי הוא לא יהיה כזה. יש מצב נפשי כזה שאדם מסתער, חבל על העבר, איננו כבר עבר, איננו כבר עבר, וכשמופיעה בלשון הקודש מהפכה כזאת, מעתיד לעבר, ויהי, זה לשון צער, זה גרוע. כי אתה אומר שגם העתיד האופטימי שלך גם הוא כבר שייך לפעם, זה הכי גרוע שיש, אדם בלי חיים, בלי תקווה, בלי עתיד. זה אדם מסכן, אדם שקיוע כל החיים הוא ויהי ויהי ויהי. לעומת זאת, הפוך, יש מהפכה מעבר לעתיד. תחת את העבר, לשים אותו בעתיד, זה מה שמענו והיה. מעמקי תחתיות למרומי מרומים. העתיד ממלא תקווה ומרומם את האדם. סגולת לשון הקודש שמהפכת את הרע המסער לעתיד המסמר. זו סגולה. העברית שלנו לא סתם, זה לא סתם של עברית ככה אומרים. אלא כשאתה אומר את זה ואתה חי ככה, אתה תמיד יכול לקחת את העבר שלך ולשים אותו בעתיד. כן, אתה יכול לחיות כל הזמן עם העבר שהוא קדימה. זה לא היה ונשכח. והיה לי לישון שמחה. והפכתי אבלם לששון. דרך אגב, דרך כל הרשוי לכותב, הוא אומר, נכתוב את דברים, דרך אגב, יש מעמד רוחני יושב מן הכלל. גדול, אדיר ונשגב. תשובה מאהבה. מה זה תשובה? תשובה, בעצם, אני חוזר למה שאני בפנים, למה שנעשי בתוכי, ומתוך עמקי הנפש, כוחות הרצון שבי יושבים החוצה פורצים ומתארים את הכל. בדברי חז"ל למדנו שתשובה מאהבה עושה מהפכה כזאת, שמהפכת עוונות וזכויות, זה מה שאמרנו קודם. כן, חז"ל אומרים, כתוב למטה, כתוב במקור 18, כתוב למטה, תני רבי שמעון בר יוחאי, הרי שהיה אדם רשע גמור כל יומיו, מסכת יומא, ובסוף נעשה צדיק גמור, עליו הכתוב אומר, ורשעת הרשע לא יתעשה בה. אמר רבי יוחנן, לא עוד אלא כל עבירות שעבר, הקדוש ברוך הוא מונה אותנו לזכויות. אדם רשע כל ימיו, וביום האחרון של חייו, עשה תשובה, תשובה אמיתית, התשובה שלו יכולה להפוך, מדרגה גבוהה מאוד, אבל יכולה להפוך את כל עברו, כל העבירות שלו, לא סתם שהם ימחקו, להפוך את כל הזדונות לזכויות. אבל אל תרצלו את זה עכשיו להגיד טוב שווה, בוא נחיה חושי חושי. אני לא טוב. עושים את זה. זה אדם, אנשים ענקים, אדם ענק. נכון? שוב יום אחד, זה פשוט, שוב יום אחד, תפנה מתתך, והעבירות, כן, הכל נמחר. אבל שוב, אם אדם נגיד, נכון, בדיוק. כמו שאומר הרמב"ם, נכון תשובה, איך אדם לא יודע מתי ימות, מתי ימותו, לכן כל יום, אתה רוצה לעשות תשובה, מי יודע? לא בתור איזה מין מאיים, משהו מלמעלה לשנות אותו אתה מת, אלא חיים כאלה שמלאים בעשיית תשובה, בהתקדמות, בהתפתחות. מה זה תשובה? תשובה זה בעצם כל הזמן אני חי בצורה הכי אופטימית שיש. כי אין שום דבר. טוב, זה צריך לשאול לדבר ולהבין את הדבר הזה, זה מאוד לא ברור. איך יכול להיות אדם, תלך לדוגמה, תחושה קשה מאוד, אדם רצח. מה אתה אומר, אדם קיבל את האור בשבת, הביא את האור בשבת בזדון, הוא עכשיו בא, עושה תשובה, אתה לא שבור לנו בסדר גמור, לא ראיתי את האור שהיה אז, איננו, לא הבקת לו, קיבלת, הכל בסדר. עכשיו נגיד, הופך לזכות. אדם שרצח,
זה תשובה. טוב, תאמר, לא משנה, אפילו אחרי זה, מיד אחרי זה. מה תעזור התשובה? איך כל שהזדון הופך לזכות, הרי הוא רצח, אתה נרצח באדמה, מה תעזור התשובה? לא, מה אומר שזה הופך לזכות? לזכות. כוח הרצון שאז פעל כדי לפעול את העבירה, כוח הרצון הזה עכשיו מתאדם, מתאר, ועכשיו כוח הרצון הזה חיובי. קיבלת עכשיו עוד כוח. איזה יכול להיות? איזה יכול להיות? תשעה גדולה. איזה יכול להיות? שוב, אני רוצה לעשות את החתבון הזה לפני, כי אז הוא לא יבוא. לא, זה אדם שאולם ראשונה, אני אכתב אשוב, אכתב אשוב, אין מצפיקים בידו, לא נותנים לו. אבל אדם שבאמת, הצד שלו משוכנה ורצה לעשות תשובה אמיתית, חכמים מקשים את הקושיה הזאת בגמרא ביבמות, דף קפה, על ממזר, זה כמובן גם כן. תקשיבו, אדם בא לאישה אשת איש, רגע, אבל האבא, האבא עבר עבירה, ודאי שעבר, נולד הילד, לא ישנה טוב. אבא עשה תשובה. מה היה ממזר? היה ילד ממזר. אבל אתה יכול לרצות. אז מה? אני לא מבין, הוא עשה תשובה. עשה תשובה. תשובה מהעבר. תשובה. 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 זה לא השתנה. האבא שינה את עמדתו. לא, זה הוא נולד עימות. כמו הילד נולד בלי יד, חס וחלילה, אלא נולד, זה גם כזה. כמו אדם נולד לאפס, נולד כהן. לא יכול להיות ישראל ולא נולד. אבל ישראל יהיה כהן. זה משהו בייחוד. גם כן, בסדר. זה לא, אין פה עכשיו מה לעשות את החשבון אותה. הוא משכן. האבא עושה תשובה, והבן הזה, עכשיו, מה הוא יהיה? הוא יישאר ממזר. ואבא, אימא נפשך, הבן הזה מוכב בכיבוד הבן, לא מוכב בכיבוד הבן. אם תגיד שמוכב בכיבוד הבן, אז הבן שלו. כן, אבל האבא עושה תשובה. אז הבן הופך לזכות. מה עם המעשה שעושה אב? הילד. אם אתה אומר שהמעשה אב הוא טוב כבר של האבא, אז הבן הזה הוא לא בנו. כי אבא לא, אבא לא יעשה את העבירה הזאת. המעשה נהפך לזכות. אז הבן חייב בכיבוד הבן, מה שנכון הוא שזה קשה להבין, קשה לתפוס את זה, קשה לנו להבין מדרגה עד כמה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בחירה חופשית לקחת את העבר ולשים אותו ממש בעתיד. כאילו כמה, מה זה ממש בעתיד? כאילו איננו, לא רק איננו, אלא הכוח שפעלתי אז לעבירה נהפך לעשות זכות. זה משהו הפוך על הפוך, זה זדנות הופכים לשטויות. ובאמת אדם שרצח, הנרצח, עשה תשובה, הנרצח לא מיוחס לו. ההוא אישה מת מתחת למסיבה, מתחת לאוון, באדמה, הנרצח. אבל הרוצח לא רצח אותו. לא הוא. זה קשה לתפוס את זה. זה הכוונה שעבר הופך לעתיד. זה ממש מהפיכה שלמה. העבר הזה אותי בעברית הופך את הכל לעתיד. והיה, היה הפך לעתיד. בסדר? ולכן זה ראשון שמחה. אדם יכול כל הזמן לתת תשובה. כל הזמן להפוך ולשנות ולגלות כוחות רצון חדשים ולהפוך את כל העתיד שלו לעתיד הרבה הרבה יותר מעולם, כי הוא לוקח את כל העבר ושם אותו בעתיד. הוא לא יכול לחשוב רק עוד 40 שנה עתידיות. הוא עושה גם כן את 40 שנה הקודמות שלו, שהיו בצער, שהיו בכאב, שהיו בעבירות. הוא יכול להפוך אותם ולשים אותם אחרי לפניו. עד כדי כך, כשהוא עושה באמת תשובה במדרגה גבוהה מאוד. גם אם הוא עושה תשובה לא במדרגה גבוהה, זה מדרגות אדם המדרגות. כל תשובה שנעשה בעצם היא תיקח את עברנו ותהפוך אותו לאט לאט. קחים אותו וחיים אותו כמה שיותר בעתיד. זה כוח עבר בעברית, וזה גם הכוח המצוי בתכונתנו הנפשית. תראות כמה שהתכונה מסויבה ומתאימה ממש לשפה העברית. ממשיך כאן הרב סיודה, עוד פעם, שיחת תזונות לקשויות. לא נעניך, אני אגיד בזה. מה זה? טוב, אתם אחרי אמנם העבר שלכם בטח לא רוצים להיזכר בטיול הקשה והדברים הקשים כאן. אף אחד לא רוצה לחזור
כולם רוצים להסתכל על העתיד, על הקולה, תקבו קולה. תשתו את הקולה ויזכרו יותר יותר ב... גם מי שנבחר, לא הכי קל להשחרר. טוב, דרך אגב, יש מעמד רוחני, שתה מן הכלל. גדול ואדיר ונשגב, תשובה מאהבה. בדברי חז"ל למדנו שתשובה מאהבה עושה מהפכה כזאת שמהפכת עוונות לזכויות. אל תשכחו את זה. אפשר להפוך עוונות לזכויות. כוח מיוחד. מלאך רע ועל כורחו יענה מכך חז"ל אומר. כל פעם שאדם עושה עבירה, הוא בורא מלאך רע. עושה מצווה, בורא מלאך טוב. כשהוא עושה תשובה על עבירות שהוא עשה, אותו מלאך רע, אותו מלאך רע, בעל כוחו עונה אמן. זהו, על התשובה שהוא עשה. מה? גם על שבת, כן. כשמלאכים רבים אותו. מלאך רע בעל כוחו יענה אמן. הנה, כותב את זה מהמקור שמביא למטה, בעמוד השני, שמצאה איזה מתיאור שלא מוציאו שבת קודש. זה התשובה, כן. ממש מביא נעשה זכות, זה לא פשוט כל כך, רק בכוח האדיר של תשובה מאהבה, מתוך הכרה גדולה, חוכמה גדולה, אמונה גדולה, מגלה מצב כזה. יש פה תשובה אדירה, שלמוד אורות התשובה הרצילה, הרב קוק מביא הרבה סעיפים שעוסקים בהסברה של הדבר הזה, איך אדם יכול להפוך את עברו לעתיד, להפוך את הזדון לתחום. מסתרף לזה הפסוק, אני קורא שם בעמוד השני, בעמוד 382, פסקה 6. מסתרף לזה הפסוק בירמיהו, בימים ההם ובעת ההיא, נאום השם, יבוקש את עוון ישראל בעינינו, ואת חטאות יהודה ולא תימצאנה, כי אשלח לאשר השם. כן, יש חטאות, יש חטאת ויש עוון. חטאת זה שגגה, עוון זה זדון. אז אנחנו בינים חטאת, שגגה זו טעות, שולחים. נדר, טעות אינו נדר. אפשר לעבור עליו, אפשר לתקן אותו, אפשר לצאת ממנו למקום אחר. אבל עוון, אינו מתוך טעות, אלא מתוך ידיעה, מתוך הכרה, זה מזיז. עוון זה מזיז. ובכל זאת, יבוקש את עוון ישראל. הפסוק אומר, בעלים ההם, ובעת היינו, מה שם יבוקש את עוון ישראל. למה לבקש את עוונות? על עוונות זה דבר לא טוב. מה זה לשלם? צריך להבין, יהדות ותורה זה לא חשבון, יש חשבונות, אבל זה לא מערכת של נקמות או פגעת שלם. התשלום תמיד, כל סוגי הכפרה, כל סוגי התשלום לעם ישראל, כל ארבע מיתות בידים, חנק, זכוכה וספילה, מלכות אם זה על אברהם ורבנן, כל העבירות האלה וכל התשלומים האלה, הכל זה כפרה. זאת אומרת, אדם שהתחייב, נניח... לא, מה זה כפרה? אדם שהתחייב מלכות. בא לבית דין, מקבל מלכות, עבירתו, והוא עושה גידול לפניכם, העבירה שלו, זה כפרה. עכשיו מעמד נפשי אחר לגמרי. זה לא שהוא בא לשם, טוב, אם הוא תרביץ, הוא תגנור. זה משהו הרבה הרבה יותר עמוק, הוא עושה גידול לפניכם, עושה תשובה, כך שהמלכות האלה ממש הם מצליחים לצער אותו. אותו דבר גם כמי שמתחייב ניסה. תפילה, ערב, פרסה, זה לא תשלום, סתם עונש, זה לא עונש, זה כפרה. היום אנחנו חסרים את אבא מתוך בית דין, כי אין לנו בית דין, אין לנו את המדרים, אי אפשר להרוג, ולכן אנחנו חסרים, אתם רק תשובה. התשובה זה הכוח היחידי שבו שם באמת לחפר ולצער. הבידוי, לא, הבידוי זה גם התשלום. הבידוי זה גם העונש. התשלום. אם אין לך תשלום... אתה בכל מקצר יש בידוי ויש את הסדר שצריך לקבל. ואז נשמתו, תגידו מת, הוא איננו בעולם, התחלת בחנק, מה הוא מרוויח מזה? נכון? נשמתו עולה למרומים שהיא נקייה, טהורה. היום כשאנחנו חסרים את הדבר הזה, אנחנו בבעיה. אין לנו בית מקדש, אין סנהדרין, אז לכן הכל חוזר להיות בתשובה. ככה כותב הרמב"ם בהלכות תשובה, הכל חוזר ממש לתשובה. יש לנו כוח ביום כיפור, בימים מיוחדים כאלה, לעשות תשובה, גם קודם, דרך אגב, גם ביום כיפור, תשובה היא תמיד, בכל השנה כולה. יום כיפור זה זמן יותר מיוחד, יש גם משגולה ליום הזה. אבל תשובה היא בעצם כוח
להפוך ולתאר את הכל. גם כן אנו אבל מתדברים. היום. היום. אתה עושה רידום והתשובה, זאת אומרת, אדם איננו עובד. אדם איננו עובד. זהו, נשמתו עכשיו כדי להמשיך הלאה, הרי אדם איננו הוא לא נעלם. האדם הזה ימשיך לשלוט. אתה מומי? כן. אז גם שם יש לך, יש עולם הבא. יש עולם הבא. אדם תגיע לעולם הבא, בלי כפרה. מה? יש לי חוק ככה. החיים שלנו לא חיים רק פה, החיים שלנו חיים ארוכים ארוכים. לא, אבל לא רוצה להיות בעולם, זה לא קשור בכלל, זה קשור ב... כן, זה לא פשוט, חיים שתילה זה הפרעה, זה עדים, חשבון ארוך. אחרי כל זה הוא גם כן עבר את העברה, הוא התחייב במיטה. והמיטה זה הדבר הכי שהוא חייב לקבל אותו. שוב, זה צרה, זה לא קורה הרבה. היו שהייתה סנהדרין ואפשר היה לחייב אנשים, להרוג אנשים, הסנהדרין לא הייתה הורגת. עצם האיום, עצם המצב הזה שאפשר, והחזיר את האנשים לשובה כל הזמן, זאת אומרת, אנשים שבוע עבירות. הם עשו תשובה מיד, הם לא חיכו, הם יודעים, והתראה והעצמם שמו ניתה. כשאני נראה את ההורגת, אחת השירים שנה, אתה נקרא את סנהדרין קטלני. ילדים קטלניים. זה לא טוב, אתה לא טוב. והיום אנחנו באמת שואפים להגיע למצב שבו אלו מסנהדרין, בית דין, בית מקדש, מצב המצוקה. שיהיה משפט השם. אז הכל... הארץ מלאה דרך. היום, גם היום עצם העבירה, עצם המעשה הרע צריך לזעזע אותנו, לא רק העונש. גם אז, גם בין מידה שהגן, עצם המעשה הרע מזעזע את האדם, הוא לא מתקרב לך. זה לא קורה את המצב. כל הפרטים, כל הקונטיקולים, כל הקבוצה. אין מערכת משפט. היא נתונה היום מערכת משפט נתונה לדברים, נתונה לאנגלים. להתמת אנגלים, הכוונה היא כל המשפט הישראלי, משפט גוי, משפט יהודי, לכן הוא לא מסודר. כן, הווריינות, היא מתפשטת על כל המדינה. נכון. מי זה מי זה דין ודיין? הקדוש ברוך הוא דרך חכמי ישראל. עכשיו, לעתיד לבוא, מה כתוב פה לעתיד לבוא? מה יקרה? מה זה יבוקש? בעת ההיא, יבוקש את אבון ישראל בעיניו, מה הכוונה יבוקש את אבון ישראל? והתחטאות יהודה ולא תימצאנה, כי יסלח לאשר שיר. נחפש את החטאים, מה נחמד את השגות תחפש, אני מבין. רגע, שם. אבל למה לחפש את האבונות? עם ישראל, יהודי, יחפש את אבונותיו. מסביר כאן הרב שיודה, למה מחפשים אבונות? בעמוד השמאלי, אלא יד מצב של גאולה שלמה, של אור קדושה וגבורה אמיתית, קדושה וגבורה. אדם קדוש מרגיש מצב של טהרה, וגם גבורה, הוא גיבור. הוא מחפש את עבירותיו. התרוממות כזאת, אור חדש של ציון, חיוניות ישראל האמיתית, עד התעלות לתשובה מאהבה. והיא אותה מהפכה גדולה. איזו מהפכה? הזדונות יהפכו לזכויות, ולכן מבוקש. למה מחפשים עבירות? כי במצב של התרוממות, לאלה ולאלה, הזדונות נהפכים לזכויות. לכן ירצו למצוא את עוד זדונות. ירצו למצוא את אבון ישראל, לגלות את המהפכה הזאת. מזה שמגלות את העבירות שלהם, ירצו לתקל אותם במדי ישראל. כן, לכן הם מחפשים את העבירה. זה מצב נפשי מאוד מאוד מרומם. הרצון הפנימי כל כך גדול וכל כך... כל כך פנימי, כל כך בריא, שאדם מחפש... יש לו כוח, יש לו כוח לתאר, לקחת למצוא כל מיני נקודות שהוא בא עם הסל, לקחת אותם, לתאר אותם, וממילא לצאת מזה לרכוש הרבה יותר גדול. זו הבעיה. כל זה שנכנסים לארץ ישראל, נשאר ונמצא במדבר, על שהוא אומר לנו שתראו את ארץ ישראל. איזו ארץ מיוחדת. שמה, בארץ ישראל, תמיד תמיד, העבר, ובעתיד. אין שמה צער. אם באמת נהיה נעמים לקריאה מיוחדת שבית מקדש של שכר של עשיית מצוות, אז כל העבר שלנו שייכה בארץ ישראל יהיה מיד עתידי, יהיה אופטימי, מלא תשובה, מלא אהבה. זה העתיד שמשה רבינו אומר לעם ישראל ממש ערב הכניסה. לכן כל התוכחות של משה רבינו בספר דברים הן תוכחות שנופלות על אוזניים טובות, כי זה העם שיודע שהולך להיכנס לארץ. הוא יודע שהוא יכול להפוך את כל העבר שלו לעתיד.
זו תשובה אמיתית. זה ערך התשובה. ושבתה עד השם אלוקיך. כן, עכשיו השבילי הפרשה הבאה, פרשת מצבים, פרשת התשובה, נתראה את הפרשה הבאה, פרשת התשובה, שאתה אנחנו קוראים ממש סמוך לראש השנה. כל הדברים האלה, לא סתם, לא בחינם, פרשת כתבו, והפתיחה שלה, המילה הראשונה, והיה, היא מאוד מאוד קשורה לחודש אלול, וגם הפרשה הבאה, לחודש התשובה. כי כל כולה מדוברת, מדברת, בעצם הימים הללו, ימי התשובה הגדולים. עכשיו יש לנו איזה סיפור מיוחד, רק המקרא עם הפסקה ורק בשירה מהירה, בסדר? זה סיפור קצר שמספר אותו. יש סיפור על אישיות ידועה, רופא שנעשה בעל תשובה, רופא כן, הוא יהודי, שהתאפר ונעשה בעל תשובה, ונחשב בין הצדיקים הגדולים, ברגעי חייו האחרונים, התאספו כמה מכרים מסביבו, ראו שמצטער, אתה רופא, ראו שמצטער על העבר שלו, אחד מהם אמר לו, נו, לוודא עכשיו הוא חושב על מצבו שלפני שאתה תשובה, כל העבירות שלו, הוא מצטר על הזיכרונות של מה שהיה, הוא השתמד במליצה לנחמו, אותו אדם שעמד ליד הרופא, ליד החולה שעמד למות, אז הוא נחם אותו, וכך אמר לו, הימים הראשונים יפלו, הימים הראשונים בטלים. התאושש הרופא ואמר, מה? יפלו? חס ושלום. ברוך השם, זכיתי בתשובה מאהבה, כל מה שהיה הוא עכשיו. מלא זכויות, כוחות רוחניים מחודשים. כן, זה, הוא מביא פה למטה את האיש הזה. לא, למה הוא מצטער? זה חלק מהתשובה. תשובה זה לא פתאום משנה ופותח לריכוז. התשובה זה זיכרון על כל עברו. חרטה עצומה, כאב גדול מאוד. ואז הכאב הזה הולך לאט לאט, יפתח חרות השיבה פרק ג' וסרט עם סעיף אחד, ארוך. תקרא אותו בשעה מהירה. הרי עכשיו הוא מתחיל לרד, האדם הזה יורד לעמקי עמקים, מצטער וכאב על כל העבר הנורא שלו, ואז בתוך הכאב לאט לאט הוא עולה, מתחקר הפקודה שלנו מתעשר באלף, עושר, מלא עונג ושמחה יחד עם הכאב, ולאט לאט התחושה הזו זו תחושת התשובה האמיתית. הולכת לאט לאט יש המשמי חלקים נוסיף, החלק הראשון עושה בתשובה מהירה, החלק השני באותו פרק, פרק ג' עושה בתשובה מאהבה, ואחר כך לאט לאט זה, האדם הזה מתעלה, פרק ג' שם הסיפים שעושים לגודם, פרק ח' שיש סוגים מאוד נושאים בדבר הזה, פרק ח' וכבר, וגם יש כל הסיפים שעושים בצער התשובה, מופיעים הרבה מאוד בעורות התשובה, יותר כזה של כמה דקות, אבל זו התשובה שלנו. התשובה שלנו, תזכרו תמיד, זה היה. אנחנו חיים את העבר והעתיד. אין דברים, הדברים לא נשכחים. אין דבר לא נשכח. גם הכאב של לעלות בכל דקה, גם הוא יזכה. אבל עם התחושה הטובה, הכל אחד כבר.